פלא עצום שדווקא בהלכות האלה, מה שנוגע לתלמוד תורה ששקול כנגד כל שאר מצוות התורה, במשך הדורות קרו שינויים גדולים שנוגעים להלכות תלמוד תורה דווקא, יותר מאשר לכל שאר ההלכות של התורה. שמסביר את השתלשלות התורה שבעל פה, ממשה רבינו ועד רב אשי, חתימת הש"ס, וגם מסביר מה קרה אחרי זה. כשמגיע לרבינו הקדוש, הוא כותב ומסביר למה הוא עשה בעצם דבר שהוא הפך ההלכה, ולא סתם הלכה פרטית, כמו אפילו נאמר אליהו שהקריב קורבן בהר הכרמל מחוץ לבית המקדש. כמה שזה משהו גדול, אבל עדיין זה פרט. רבי עשה משהו שזה להפוך את כל הסדר, את כל ההלכה של התורה על פניו. מה הוא עשה? יש כלל גדול בתורה שיש תורה שבכתב ויש תורה שבעל פה, שלפי הרמב"ם זה נקרא התורה והמצווה. התורה זה תורה שבכתב והמצווה זו תורה שבעל פה, כל ההלכות. וההבדל המהותי שככה משה קיבל ומסר לנו את התורה, שתורה שבכתב כשמו כן הוא בכתב, הוא קבוע, ותורה שבעל פה הוא לא בכתב, אסור לכתוב אותו. הוא צריך להיות חי, מתפתח, גדל מדור לדור. אסור לקבוע אותו. יש ביטוי שהרבי אהב להשתמש בזה, אסור לקבוע מסמרות. התורה שבעל פה חייבים להשאיר את שפתו. עכשיו שוב, זה משהו כללי, זה לא איזה משהו, איזה דין פרטי, אפילו מצווה מתוך תרי"ג מצוות. זה כולל את כל היידיש, כל התורה כולה. והנה בא רבינו הקדוש, והוא דורש את הפסוק, כלומר שהוא מסתמך לפסוק, עת לעשות להשם הפרו תורתך, וצריך לעשות את ההפך, לעשות ההפך מכל התורה כולה, ולכתוב את התורה שבעל פה. מי השני אחרי רבינו הקדוש שעשה שינוי מהותי בתורה, בהלכות תלמוד תורה? שאסור לעשות מהתורה עטרה להתגדל בה או קרדום לחפור בה. הוא אומר שמי שמתפרנס, מי שחושב שאני אלמד תורה, אני אכנס לכולל. ושם אני אלמד תורה על חשבון הציבור, שהציבור יפרנס אותי, אני אקבל צדקה מהקופה, או מאיזה גביר שמחזיק בכוללים. מה הר"ם כותב עליו? זה אחד מהפנינים של כל ספר הרמב"ם, הוא כותב עליו 5 לשונות. הרי זה חילל את השם, הוא ביזה את התורה, וקיבע את מאור הדעת, וגרם רעה לעצמו, ונטל חייו מן העולם הבא. כאן זה המקום, גם אולי העיקרי בכל ספר הרמב"ם, שמרן בעל השולחן ערוך, בעל הבית יוסף, בעל הכסף משנה לרמב"ם, יוצא במלחמת דעת אש השערה נגד רבינו הרמב"ם. וכל הראיות שהרמב"ם בפירוש שלו על פרקי אבות מביא כדי להצדיק את העמדה שלו, את הדעה שלו, הברורה ביותר, הוא מנסה להפריך אותם אחד לאחד. אחר כך הוא מביא עוד הרבה מאוד דוגמאות של חכמי הדורות שכן קיבלו תמיכה מן הציבור.
על מנת לשבת וללמוד תורה ולגדול בתורה. בסוף של כל האריכות שלו הוא מסכם ואומר שאם הצלחתי להוכיח שמדינה, גם בזמן הרמב"ם אף אחד מעולם לא נהג ככה. כך הוא סובר וכך הוא מביא ראיות. מה שהרבנים הגדולים גם בזמן שהרמב"ם לא קיימו את הדבר הזה, שבשביל הרמב"ם זה הדבר הכי איום ונורא שיכול להיות, חילל את השם וכולו. לפניו לא קיימו את זה, אחריו לא קיימו את זה. ואם הצלחתי להוכיח שמדינה אין הדין כמו הרמב"ם, מותר. ואם לא, אז אני אומר משהו אחר, שזה הסיום. אני אומר שאפילו שנאמר שמדינה, ההלכה זה כן כמו הרמב"ם, אבל בכל אופן עת לעשות להשם הפרו תורתך, כך הוא מסיים, שכדי שהתורה הזאת לא תשתכח מעם ישראל, צריך להפוך, כאילו לעשות את ההפך מדינה, אף על פי שהדין אומר שחילל את השם וביזה התורה וכו' וכו' וכו', כל 5 הלשונות של הרמב"ם. מה הפעם השלישית? הפעם השלישית זה חינוך בנות. פוסקים כמו רבי אליעזר במסכת סוטה, שכל מי שמלמד את ביתו תורה, כאילו לימדה תפלות. שאסור, לא סתם, אסור ללמד בנות תורה. ככה פוסק הרמב"ם. נזקוף את השינוי השלישי, שגדולי ישראל דווקא בדורות האחרונים גם כן השתמשו בפסוק ודרשו עת לעשות להשם הפרו תורתך, על להקים מוסדות חינוך לבנות וללמד בנות ונשים תורה, וכמו שנסביר תכף, לא רק ההלכות שהן צריכות לדעת אותן, אלא בכלל הותרה הרצועה ללמד לבנות את כל התורה כולה. זה שלחם, בין היתר, היו הרבה גדולי ישראל שלחמו על זה. אחד מהם זה החפץ חיים. זה שבנות למדו תורה בתוך הבית עם האמא, והיו גדולות בתורה, יותר מהגברים. לפעמים ידעו לפסוק הלכה למעשה יותר מהרבנים. זה כתוב כבר בספר הזיכרונות. זה קשור למסורת החסידות. אבל עדיין זה היה בתוך הבית. זה שזה כבר הפך להיות נחלת רבים, שכולם, כאילו חובת קודש לעשות איסור חמור לפי מה שכתוב גם בשולחן ערוך, לא רק ברמב"ם. אז זו הפעם השלישית שבאו גדולי ישראל בפה אחד, אפשר לומר, אמרו עת לעשות להשם הפרו תורתך. מה המהפכה הרביעית של העת לעשות להשם הפרו תורתך? הפרו תורתך זה הכוונה לעשות משהו שזה נראה בהשקפה שזה אסור על פי תורה לעשות, וזה להפר דבר שאם הפרת אותו זה לעולם, גמרת. זה לא כמו אליהו שהקריב כל פעם אחת, זה לא משהו חד פעמי. כל פעם שכאן הפרו תורתך, זה הפרו תורתך לעולם ועד, בכל רגע ורגע. גמרנו את הסיפור, קרה פה שינוי, תורה חדשה, העולם יתחדש, העולם זה אחרת.
ששוב, איך זה הולך ביחד אם התורה לא תהיה מוחלפת? התורה לא תהיה מוחלפת בזה, אבל בנוקבה דזה זה אחרת. מה הר"ם כותב אחר כך באותו הלכה בהלכות מלכים? הוא כותב שאף על פי שהתורה לא ירושה לגויים, אבל יש מצווה יהודים ללמד את הגויים של מצוות בני נוח. ולאכוף את כל באי העולם לקיים אותם, ואם לא יקיימו עולם, יהרגו. זה באותה הלכה ממש. מצד אחד הם לא זכאים לתורה. הכסף משנה על המקום הוא כותב שמאותו מורשה קהילת יעקב חז"ל למדו שגוי שלמד תורה חייב מיתה, בגלל שאם הוא רסה לעם ישראל דווקא ולא לגויים. אבל באותה הלכה הר"ם כבר אומר שאם כי שלא הנחיל משה רבנו התורה רק ליהודים ולגרים, שזה מורשה קהילת יעקב, אבל חייבים אנו ללמד את כל הגויים מה שנוגע להם. עוד פעם, אז מה אם כן, אז כל אחד כבר יכול להבין, מה המהפכה הרביעית? המהפכה הרביעית זה הפעם הרביעית שאומרים עת לעשות השם העביר תורתך. עת לעשות השם העביר תורתך, הפעם הרביעית שצריך עכשיו ללמד גויים תורה. עכשיו, כל מה שכתוב שבע מצוות בני נוח זה פשיטה, זה לא המהפכה. המהפכה זה תורה, זה תורה ללא תנאי, זה תורה לעשות קידוש השם. מה שקודם היה חילול השם, היום זה קידוש השם. הר"ם כותב בסוף שכולם בסוף יאמרו ששקר ינחילו אבותינו. איך יגיעו לזה? איך יגיעו לשקר ינחילו אבותינו? רק שילמדו תורה, אז יש סיכוי שיגיעו לשקר ינחילו אבותינו. ולא סתם תורה, תורה ממש, תורה שזה מוציא אותו מהגויסקאי שלהם. קורה משהו במציאות, שהעולמות משתנים. שכתוב, כי אז אהפוך אל עמים. מה זה הפסוק הזה, אהפוך אל עמים? שאני אעשה מהפכה במציאות, קודם כל אצל הגויים, מהפכה בגויים עצמם.